דבר, יש אחד מהפירושים של המילה זוגיות, אחד מהפירושים, כי כל אחד מפרש איך שהוא רוצה, אחד מהפירושים, עכשיו יש כאלה שאומרים, מה זה זוגיות? אם יש לך משפחה וילדים איתו. מה זה זוגיות? כל אחד יש לו את ה... איך אתה יודע אם זה זוגיות? אם אתה איתו כמה שנים. זה הסימן. איך אתה יודע זוגיות? אבל אחד מהדברים של זוגיות, זה שיש לבן זוג או לבן זוג, יש איזה פריבילגיות שאין לאחרים. עכשיו, זכותך להגיד, אין בש... מה? סליחה, אולי זה בשלבים הראשונים של בניית הזוגיות. לא, לא, אחרי, אחרי. אחרי? אחרי, אחרי. עכשיו, מה זאת אומרת? כי אם אתה כל כך... עכשיו, זכותך להגיד, אני לא רוצה לאהוב מישהו יותר או מישהו אחר, אני אוהב את כולם באותו מידה, אני עושה עבודה פנימית, שאני אהיה בשווה, שהכל יהיה אחד. זה לגיטימי. אבל זוגיות אנושית היא קצת שונה מזה במה שאני מדבר. כי זוגיות אנושית זה אומר שברמה הפנימית אני אוהבת את הכל באותו מידה. את היטלר, את זה, כולם באותו מידה, בלי תנאים, בלי זה. נכון. בלי תנאים, נכון. כי בלי תנאים אני יכול לאהוב את כולם בלי בעיה. מה שאתה רוצה. אם זה בלי תנאים אני אוהב את כולם. אבל בעולם שלנו אנחנו לא חיים בלי תנאים, אנחנו חיים עם תנאים. קר לי, זה חם לי, אבל אם אתה בלי תנאים, מה אכפת לך שקר לך? אם אתה בלי תנאים, מה אכפת לך שאני שורפת אותך? אתה אוהב את האש? בלי תנאים. לא, לא, אבל כואב לי, זה עם תנאים. אתה אומר, אני אוהב את האש שהיא שם. אם היא שורפת אותי, לא, יש לי תנאים. אני אוהב את הגוף שלי כשהוא חולה, כשהוא בריא, לא כשהוא חולה. את התנאים, אני אוהב את השמש כי היא לא שורפת אותי, יש לך תנאים. יפה, אז עכשיו, ברמה הפנימית, בן אדם צריך להגיע למצב שהוא אוהב את הכל בלי תנאים. זאת אומרת, מבחינתו גם מחותכים אותו לחתיכות, הוא אוהב את זה בדיוק כמו שמחברים אותו לחתיכות. אותו דבר. בסדר, אנחנו מרכיבים עוד זה. אותו דבר. אבל זה בפנימי. אבל באינטראקציה ביום-יום, אתה לא חי בלי תנאים. מצד מסוים אתה חי בלי תנאים. השאלה בעוצמות. רגע, לא צריך להגיד. אין שאיפה לזאת? לא, יש, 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 אבל זה בפנימי, בלב, אתה, בלב, אני יכול לאהוב את המוות בלי תנאים. אבל ביום יום אני לא יכול לאהוב את המוות, אני לא יכול לאהוב את המוות בלי תנאים, כי אני לא רוצה אותו בכלל. אני עושה פעולות כדי להימנע ממנו, אני לא אוהב אותו, אני לא אוהב את כל המציאות בלי תנאים. בפנימי בתוכי, אני אוהב את הכל בלי תנאים, אבל באינטראקציה, אם אתה רואה כלב, אתה בורח, כאילו, אתה אוהב אותו בלי תנאים, מה אכפת לך שינשוך אותך? שינשוך אותך, אתה אוהב אותו בלי תנאים. יש לך, עכשיו, יש דברים ש... עכשיו, זה לא אומר שאת הכל אתה צריך להציב תנאים. אתה מחליט איזה תנאים להציב, למי להציב אותם, באיזה עוצמה להציב אותם, כי יש דברים שאתה עדיין אוהב אותם בלי תנאים. נגיד לדוגמה, אתה אומר, את אומרת, אני אוהבת את כל האנשים בעולם בלי תנאים מאיזה מוצאים. בלי תנאים, לא אכפת לי אם הוא אשכנזי, ספרדי, זה בלי תנאים. יש כאלה שהם יותר משוגעים, אומרים, לא, אני צריך שהוא יהיה אשכנזי ומהארץ הזאת. זה תנאים מיוחדים. עכשיו, מה שאני בא לומר, מה אני מנסה לומר? אני מנסה לומר שגם, עכשיו תראי, החיים פה הם עם תנאים. איך שלא מסובב את זה? יש לך, אתה אוכל לפי, יש תנאי, אם זה טעים לי או לא טעים לי, אם זה בריא לי או לא בריא לי, אתה לא אומר, אני אוכל כל אוכל בלי תנאים. לא, תלוי. עכשיו, אבל העניין הזה הוא, זה כמה עוצמה אתה נותן לתנאים. לדוגמה, את אומרת, דוגמה, בן אדם נורמטיבי, יש דברים שהוא לא מציב תנאים, הוא אומר, אני אוהב את כל האנשים, לא אכפת לי מה הגובה שלהם, ואני מעריך איזה דברים כאלה, אבל עדיין הוא כן מציב תנאים בדברים מסוימים. הבריאות שלי, וזה זה. עכשיו, זוגיות, זה המקום, עכשיו, ברגע שאתה מציב תנאים בעולם, כי נגיד, את לא תאהבי את כולם, נגיד לדוגמה שמישהו מפריע לך לישון בלילה, השכן. את תעירי לו על זה. אבל נגיד לדוגמה בן זוג, אז אמור להיות יותר פריבילגיה. זה לא אומר שהוא צריך להפריע לך כל לילה, אבל את אומרת, לא משנה, לא משנה, אני אכיל אותו, אני אקבל. לא, זה לא משנה. לא משנה, אני מדבר על העיקרון, זה לא משנה. עכשיו, אני בא להגיד שביחס, שאת מתייחסת לאנשים, לכל האנשים בעולם, יש דברים שאת מקבלת את כל האנשים בעולם בלי תנאים, אבל יש דברים שאת כן מציבה תנאים לאנשים. אני מוכנה לדבר איתך בתנאי שלא תצעק עליי, שלא תרים על היד, שלא... זה... דוגמה, נגיד שאת נמצאת בזה עם אנשים, ואת פתאום עייפה. את הולכת הביתה, את לא אומרת, כי את אומרת, אני אהיה איתך בתנאי שאני לא אהיה עייפה. אם אני איפה, אני אלך הביתה.
עכשיו, הרעיון הוא שבזוגיות זה כאילו המקום שבו אתה אוהב יותר את הבן זוג שלך בלי תנאים. זאת אומרת, את כולם אני אוהבת עם תנאים ברמה מסוימת, ואצלו יש לי הרבה פחות תנאים. עכשיו, למה יש הרבה פחות תנאים? כי יש יותר אהבה. כאילו, אם לא את, נגיד, כן נגיד את, אבל בלי קשר אליו, דוגמה, נגיד אם את מתייחסת לכולם בדיוק באותו מידה, מבחינתך הפקיד של הביטוח הלאומי, ואחמדינג'אד, וראש הממשלה, והבן זוג שלך, את אותו יחס. זאת אומרת, אני אכפת לי מהחוקים שלי, אף אחד לא ילך ימינה ולא שמאלה. זה בסדר, אבל זה לא קשור לזוגיות, כי זה עוד אחד שרק נותן לך שירותים, סרוויס. דוגמה, כאילו, הוא ספק שירותים. אני עכשיו צריכה את זה ואת זה, אתה נותן לי את השירותים האלה, אני מקבל את זה, לא נותן לי לך. איך זה עובד? את הולכת לחנות מכולת. זאת אומרת לו, יש לך למכור לי את זה? כן, אין לך, אני הולכת, זה הכל. אז זה התנאים שלי. לפני, אמרת משהו. שבן אדם... אתה דיברת על זוגיות, ודיברת שאם יש לך זה וזה וזה, אני נשאר אותי. לא, אני אסביר את זה, עכשיו אני מסביר את זה. דוגמה, נגיד את הולכת לחנות מכולת. את יש לך תנאים. לפני, לפני. לא, אני אסביר את זה, נחזור לזה עוד פעם. נחזור לזה עוד פעם. נגיד את הולכת לחנות מכולת. יש לך תנאים. אני צריכה היום לאכול את זה ואת זה ואת זה. זה התנאים שאני רוצה לקנות את זה. עכשיו, את אומרת לה, תגיד לי, יש לך? אם אין לך, אני לא קונה. יש לך, אני קונה. זהו, זה התנאים. ואם אתה תמכור יותר מה שאני יכולה לשלם, אני לא אקנה. אני לא אעבוד שעות נוספות בשביל, כי אם אין לי את הכסף, אני לא אשלם. יש לך, את כאילו עכשיו. עכשיו, הבן זוג, עכשיו, כל האנשים בעולם, את יכולה להסתכל עליהם בצורה פונקציונלית. זאת אומרת, אני רעבה, אני אוכלת, לא רעבה, לא אוכלת, טעים לי. עכשיו, בזוגיות, את יכולה להגיד, מבחינתי, יש בן אדם, נחמד לי להיות יותר איתו, ונחמד להיות יותר איתו. דוגמה, שזה בסדר, זה לגיטימי. אבל אז הוא לא שונה מכל בן אדם אחר. גם השכן, אם היה לי מוצא חן לדבר איתו, הייתי דברת איתו, לא מוצא חן, בשנייה שלא מוצא חן, שק, לא, לא מדברת איתו. עכשיו, נגיד שדוגמאת הולכת ברחוב, פתאום יושבת על הספסל, פתאום איזה מישהו פונה לך מדבר איתך. אם אין לך נחמד לדבר איתו, תדברי איתו, אבל מה יקרה אם הוא פתאום יכעס עלייך? את ישר הולכת, את לא, אפילו לא מנסה, אה? אני לא צודק. אוקיי, ואם הוא יצעק עלייך? אני אגיד לו תודה. אוקיי, תגיד תודה ותרחי. כן. יפה. זאת אומרת, את אומרת, אתה לא תצעק עליי, תגיד תצעק, אני הולכת. יפה. עכשיו, בסדר, לא משנה על העיקרון, יש לך תנאים מסוימים, את חייה לפי תנאים, את לא בלי תנאים בכלל. יכול להיות שיש איזשהו תנאים. דוגמה, מישהו ברחוב בא אליי, אומר לך, תני לי 100 שקל אם צריך, תתני לו. יכול להיות. אוקיי, תתחילי לתת לו, אחרי שבוע אין לך, בסדר? נניח, אמרת. מה זה נניח? לא יודע לך עכשיו. לכולם? אוקיי. לכולם, לא? 100 שקל. אתה, אני אפגיש אותו, אני נשלח לאנשים, מי שרוצה כסף, אבל נתחיל מספרים גדולים, מספרים גדולים. רוצה את הדירה שלך. כך? כך, סדר, אוקיי, הנה, יש אחד עם פחות מצוקת דיור. כן, יש את החבר מרוצ'ין, נשלח אליה. כן, את כל החבר מרוצ'ין, אתם צריכים לזה, הנה יש אותו. לא, גם לנו יש אוהל שם, לא לדאוג. ראש עם הסיסטר. מה שאני מנסה לומר, תקשיבי, כל צורת חשיבה היא לגיטימית. אבל מה שאני מנסה להסביר, שבזוגיות, בעיקרון, אין בזה מה אמור להיות. זה לפי מה שרוצים, תגיד לא בעלי. בסדר, אבל בעיקרון, מה שאנחנו מדברים, זוגיות כאילו, את אומרת, הבן אדם הזה, אני מוכנה לעשות משהו למענו. דוגמה, שאת מכינה אוכל בצהריים, את לא מכינה אוכל לכל השכונה, את מכינה אוכל לך ולבן זוג שלך. למה? נניח, את לא מכינה, אבל כזה הוא, אני אומר, אני לא מכינה כמובן. לא, כי היא מחלקת. אני מכינה לכל השכונה. אני לא מכינה כמובן, אבל זה לא נכון, לא, לא, אבל תהיי רצינית, זה לא נכון, את לא מכינה כל צהריים לכל השכונה. תלוי. מה תלוי? זה לא, תלוי, כל צהריים מכינה לכל השכונה. הוא מדבר על העיקרון. בפעם האחרונה שהלכת למכולת, את חשבת מה השכנים שלי צריכים? את אומרת לו, מה אני צריכה? לבן זוג שלי מה הוא צריך, לא? יפה, זאת אומרת, זאת אומרת. זאת אומרת שאת נותנת משהו, פריבילגיה, לבן זוג. אוקיי, שיהיה. עכשיו, איך את יודעת? העדפה מסוימת. נכון. דוגמה, נגיד שעכשיו במכולת שאת הולכת, את לא חושבת, נגיד לדוגמה ששמעת, שהשכן אמר לאשתו, אני צריך לקנות חלב. עכשיו את במכולת, את קונה חלב לשכנים, ואת יודעת שהוא צריך חלב, את קונה חלב לשכנים. לא. אבל אם מישהו, אבל אם הבן זוג שלך לא אמר לך שהוא צריך חלב, את יודעת שאולי הוא צריך, מקשר את זה צריך, יש הבדל.
עכשיו, למה? כי הוא בן זוג שלך, והוא לא בן זוג שלך, יש איזה הבדל. גם וגם אתה מתכן? מה זה? גם בן זוג וגם לא בן זוג? לא, כי השכן הוא לא בן זוג שלך. אז מה, צריכה לקנות לו חלב? לא, אם הוא יבוא לבקש מני, אני לא יודע. לא, אז זה אם הוא יבוא לבקש מיוחד. עצם זה שאמרת שבן זוג אתה כבר מעדיף. תעצור, תעצור. תלוי גם מה הוא יבקש ממך. אם הוא מבקש ממך. לא, אבל לא, אני לא אמרתי, אמרתי כשאת הולכת לקנות מלכתחילה במכולת. אתה צודק פה. ומה שאני בא לומר, שיש איזה יחס מסוים, כל מיני דבר. עכשיו, איך תדע, איך את יכולה לדעת, עכשיו, הכל מושלם תמיד בכל מקרה. עכשיו, אבל איך את יכולה לדעת עד כמה את באמת אוהבת את הבן אדם? לא, אני לא אמרתי שאת צריכה למדוד. אל תמדדי, שכחי, תמחיקי. אני מסביר עוד, אני נותן עוד אופציה. אני מודד. אתה מודד. בסדר. אבל איך אתה מודד? אתה מודד כשאתה רואה כמה אתה מוכן לוותר בשביל הדבר. עכשיו תקשיבי, מה נסביר לך משהו? נגיד... רגע, עצור. הוא רוצה. למה לא מרצית? למה לא מרצית את הכוס? אני מסימן לכולם, רק שאלתי אם הוא רוצה. אבל למה שאלתי אותך? כאן, בגיון בזיקי. אה, זה קצת איתה אונליין. דוגמא, נניח את רוצה להשן בחדר שינה. או. ומישהו מהרחוב אומר לך, אל תשני בחדר שינה שלך. אתה. לא, לא, מישהו מהרחוב. ונניח לבן זוג אומר, אז את לא מה שאני רוצה. זה משהו שאת מוכנה לוותר עליו.